אבל תתחיל איתי. איזה וידאו טוב. כן, נו. נו. בינתיים. וואי, סגברתי את העיניים. איזה עקום אתה. שמע טוב. טוב, זהו, זה לא מעניין. מה? לא מעניין יותר. טוב. בוא נצלם את השסע שלי. צנוע בכלל. טוב, זה חיים, שלום חיים, תגיד שלום. שלום. חיים דוגל להיות חכם, הוא לא. ובכן, חיים, תעשה לנו את חדק הפיל. אחורי. שנייה. ככה זה אמור להיות אני צוחקת, אבל זה לא. תעשה? נקלוט, בדיוק אז. נדב משתתח. בוא תחתות, בוא. יאללה. הם מדברים פה כאילו זה מה זה קל וברור מאליו וזהו. ואגב זה חדר מורים. טוב, יאללה, בוא נעצור. לא,